אורתופטיקה הוא מקצוע העוסק באבחון ובטיפול בבעיות בראייה הדו-עינית, לדוגמה פזילה, כפל ראייה, עין עצלה וחולשת מיקוד. אבחון וטיפול מוקדם מסייעים במניעת התפתחות עין עצלה. המטופלים עוברים בדיקת עיניים מלאה לאחר הרחבת אישונים. הבדיקה כוללת בדיקה להתאמת משקפיים, בדיקה לאבחון פזילה, אבחון עין עצלה, בדיקות להערכת הפעילות הדו-עינית ובדיקת מיקוד ראייה. הטיפול האורתופטי שאנו מציעים מותאם לבעיה הדו-עינית שמצאנו בבדיקה. לעתים זה התאמת משקפיים, לעתים מתן פריזמות ולעתים תרגילי ראייה. במסגרת מרפאת עיניים ילדים אנו מבצעים תרגילי ראייה לכל הגילאים, ילדים, נוער ומבוגרים. התרגול כולל כ5 מפגשים במרפאה, בשילוב עם הדרכה לתרגול ביתי. ליום האבחון צריך להביא הפניה מרופא עיניים בקופת החולים, טופס 17 ומשקפיים במידה ויש.